משהו שאתה לא יודע מה אתה רוצה? למה אתה לא נכנס? למה אתה לא בא? בוא. ת. בוא חמוד. בוא, אתה לא רוצה לבוא לבית? בורח. אוקיי, בוא. בוא, אני לא אכניס אותך לבית, בוא. בוא, לוי יצחוק. בוא הביתה, חזרנו הביתה. בוא, אתה לא רוצה לבוא הביתה? בוא הביתה, בוא. בוא, למה אתה בורח לאבא ואמא? לוי יצחק. בוא הביתה חמוד, בוא. בוא הביתה, למה אתה לא בא?